אנחנו כאן במחסן ציוד לוגיסטי של קרן הגבעות, חלוקת ציוד כיבוי. מטפים, מחבטים ומפוחים. חשוב לנו שיהיה בגבעות ציוד מקצועי, ציוד איכותי. צריך שלחבר'ה יהיה את האפשרות לתת את המענה הראשוני לכל השריפות. השנה יותר מתמיד הבנו, אחרי השריפה הגדולה שקרתה בחוות גלעד, שאי אפשר להשאיר את הנקודות בחזית מבלי הציוד הזה. אנחנו בחוות אור יהודה, תודה רבה לקרן הגבעות על התרומה. תודה רבה לקרן הגבעות על התורמים היקרים, אנחנו גבעת נצח שמואל. אנחנו מאור נחמן, תודה רבה לכל התורמים ולקרן הגבעות, בזכותם אין לנו הרבה יותר קל לכבות את כל השריפות. אנחנו בחוות האורנים, תודה לכל התורמים, ציוד מבורך. אנחנו מגבעת אור בנימין, תודה רבה לקרן הגבעות וכל התורמים על הציוד כיבוי. אשריכם, אשריכם. חברים יקרים, כל זה קורה בזכותכם, בזכות השותפות שלכם, בזכות התרומות שלכם, זה מאוד מחזק אותנו. אנחנו רוצים שתמשיכו להיות איתנו. בזכותכם יהיה לנו איך להילחם על החיים שלנו. תודה רבה.